ואנחנו כמדי שבוע נאמר חידוש קטן לקראת שבת. דיברנו על כך שאנחנו עסקנו בענייני הקידוש, שאלנו מה קורה בן אדם שרוצה לקדש בכוס חד פעמית. אולי זה לא כל כך מכובד, אבל השאלה אם ניתן לקדש בכוס חד פעמית, וכמו כן מה קורה אם בן אדם עשה קידוש, בא לשתות, נשפחה לו כוס היין, זהו, אין לו כלום. עכשיו אני צריך למלות כוס מחדש. האם אני צריך שוב פעם לחזור על הקידוש או שלא? אז התשובה היא כזו, אנחנו בעזרת השם נראה מספר דברים במעלת הקידוש. הקידוש, כך כותב האריזל, צריך להתבצע שמחזיקים את הכוס דווקא ביד ימין. בזה עניין, שים את היין ביד ימין בעמידה. שמסיימים את הקידוש, מתיישבים, שותים, שותים את היין בישיבה. העניינים האלו כמובן הם עניינים שנמצאים על פי תורת הסוד, אבל כמו שאומרים, זה דבר שאין בו כל כך טרחה וכל כך קושי, אז כך שאין עם זה כל כך בעיה לבצע. כשאנחנו מבצעים את הקידוש, בדרך כלל אנחנו אומרים, סברי מרנן, וכולם מה אומרים? לחיים. מה המקור של זה? אז ראיתי שכתוב במדרש תנחומה, שפעם כל מי שהיה יוצא להיהרג, היו נותנים לו לשתות ככה איזה כוס יין ככה, שטיפה צחרר אותו, על מנת שהוא לא יגיע בפיקוס מלא לזמן ההריגה, כי חומרים, כדי להקל מעל צערו. למי שנגזר עליו גזר דין מוות. לכן שאנחנו מרימים את הכוס, אנחנו אומרים סברי מרנן, רבותיי, שימו לב, אני מברך, תצאו ידי חובה, וכולם אומרים לחיים. הכוונה שזה יהיה לחיים השתייה הזו, ולא חלילה, כמו שפעם היו שותים, כל אותם הנידונים למוות. עוד נקודה, בזמן הקידוש, כיוון שהמקדש מוציא את כולם ידי חובה, לכן חובה עלינו לשתוק, להאזין, להתכוון לצאת ידי חובה, והוא מכוון להוציא אותנו בקידוש בברכתו. אדם שהוא מגמגם או כמו שאומרים לא מצליח לבטא נכון את המילים ולא רוצים לפגוע בו, אז אפשר לעשות את הקידוש שאנחנו על כוס יין בשקט, בלי לומר את הקידוש, בלי להגיד את זה בכל, כמובן שזה לא יפגע בו. אותו דבר בן אדם שמתארח אצל אדם שמחלל שבת בפרסיה, ואותו אדם הוא בעל הבית והוא עושה קידוש, יש בעיה, כיוון שהוא לא מוציא את האחרים ידי חובה, אלא אם כן הוא יקבל על עצמו לא לחלל שבת, אבל אם לא, אז הוא לא יכול להוציא את האחרים ידי חובה, גם יגיד את הקידוש בלחש, לא צריך לעשות דרמה, הוא מקדש, צריך לכבד את כולם, הכל בסדר, אבל אתה המאזין, תגיד את הקידוש בשקט. לגבי כוס הקידוש, אז באמת צריך שתהיה כוס יפה ומכובדת, על פי הסוד, צריך לשטוף את הכוס מבפנים ובחוץ, גם עם הכוס נקייה. יש עניין שיהיה מים מסביב לכוס, מים תמיד זה מסמל על עניין של חסד. כוס היין צריכה להיות כוס מכובדת, אבל בדיעבד גם כוס חד פעמית היא קשרה. במידה וברחנו ונשפח היין, כותב הרב עובדיה יוסף, צריך למלות את הכוס מחדש ולברך את הקידוש בפעם השנייה. גם נשים חייבות במצוות קידוש, השם מזכה את כולנו שהשפע של היין יהיה תמיד בביתנו, שפע של ברכה, שפע של הצלחה, וזכות קדושת השבת תגן על כולנו.